מה קורה? בסדר, תקשיב, אתה זוכר שביום חמישי האחרון שכחתי את הטלפון בבית? כן. ו... התבאסת מזה מאוד. מאוד, מאוד. בהתחלה ממש הייתי כאילו גמור מזה, ב-SMS'ים. פתאום קלטתי שתקשורת אנושית היום נעשית הרבה יותר ב-SMS'ים מאשר בשיחות טלפון. אני פתאום מבין שהתכוונתי לשלוח לך משהו ביום חמישי, ואז הבנתי שאין לך טלפון, ואז מה את עצמי, אני אשלח לך אותו במייל, ואני לא בטוח ששלחתי. שלחתי לך מייל ביום חמישי? לא. לא נראה לי. היה לי משהו ממש חשוב להגיד לך. אוקיי. הבטח חשוב ברמת ה... אתה יודע מי עשה שאתה לצער? כזה, זה לא חשוב ברמה. אז בהתחלה עוד ניסיתי כאילו להתקשר, לראות אם אנשים השאירו לי הודעות במשיבון, אתה יודע, מטלפון קווי, ואנשים היום כבר לא משאירים הודעות הרי במשיבון. וממש הייתי בזה אי שקט. וזה הטריד אותי, וזה ממש, אתה יודע, גם שוב, בנרקומניות של הגאדג'טים והטכנולוגיה שמחוברת אלינו, ואנחנו מנהלים את חיינו דרך הסמארטפון, שפתאום זה נתלש ממך, באמצע יום רגיל לכאורה, זה ממש כמו איזה קריטת יד. חשבת אולי להשאיר, לשנות את התא הקולי שלך ולהגיד בו, הטלפון לא אצלי, אנא שאירו הודעה? חשבתי, אבל לא היה לי כוח לעשות את זה. אוקיי. וגם, אני אומר לך, יותר מסתמסים ווואטסאפים מאשר שיחות כבר. כן. והיו גם אנשים שכאילו דאגתי להתקשר אליהם, כאילו לראות מה העניינים, שדברים חשובים בזה. ואז לקראת השעה 12:01 כזה, הגעתי למסקנה שאני ממש מתחיל להנות מהנתק. והייתה לי נסיעה של איזה 25 דקות, ופשוט נסעתי. ושמעת מוזיקה. שמעתי רדיו, כן. לא זוכר מה, מוזיקה, רדיו. ואמרתי עצמי, מתי בפעם האחרונה נסעתי ככה ברצף? בלי לדבר בטלפון, לבדוק את ה-SMS'ים, אני יודע שזה אסור, בסדר. אתה יודע... בעצירה מלאה. ברמזורים, לבדוק, לא יודע מה, בפייסבוק, באינסטגרם מה קורה, אני יודע שזה אסור, בסדר. בעצירה מלאה, מותר להתעסק עם הטלפון, לא? לא, לא, אתה יכול לחנות בצד ולעשות את זה. אוקיי. ואז זה הוביל אותי אל המחשבה הבאה. אני מכריז על פרויקט, כן? לא צריך להיסחף על להתנתק מהטלפון ולא זה. מדובר, כמו שמיקי חיימוביץ' עושה את המיטלס מנדי. כן, פונלס מנדי? לא, חמישי חרישי. חמישי חרישי. רואה שהקדשת לזה מחשבה. כן, כי היה לי זמן, לא היה לי טלפון. אני רואה. חמישי חרישי הוא יום חמישי, שמהבוקר עד השעה אחת. אחת. בצהריים, חצי יום, אתה יודע, לא צריך להיות משוגעים. לא, כי יש אנשים שמנהלים בניגוד אלינו סוג של נייט לייף, אז הם רוצים בחמישי אחר הצהריים לדבר עם חברים שלהם לשאול מה עושים. אוקיי. אבל מהבוקר עד אחד. מהבוקר עד אחד בצהריים, אני בלי, אני עם למקרה חירום, אבל הוא סגור וקבוי, ואני לא מדליק אותו גם. חמישי, חרישי, אמור מהיום. אני אגיד לך, זה מגניב, אני אגיד לך מה הבאג מבחינתי בעניין, שכל העניין עם יום חמישי זה שאני אוהב כאילו שמהצהריים אין כלום. כלום, כלום, okay. כלום. שהוויקנד מתחיל. אז בעצם אתה מבין זה כאילו דבר והיפוכו קצת. בחר לך, נגיד מדובר על חצי יום, סתם נגיד משמונה עד אחת, אוקיי. מכיר שלנו מקצת קודם עד אחת. אני הייתי הולך על יום ראשון. ראשון הוא יום, הוא יום של תחילת שבוע, אתה לא יכול... גם חמישי שוב, זה, אין יום שהוא באמת בסדר, כאילו, אבל עדיין אני בוחר את עצמי. אני גם לא רוצה לקלקל את החרוז. אבל זה חרוז. שלישי חרישי יכול לעבוד. כן. אבל לא, יש משהו, אני אגיד לך למה, זה בחר, חשבתי על שלישי, כי, אבל נשארתי, אני נשאר עם החמישי. יש משהו בכניסה לוויקנד, שאוטומטית החצי יום של חמישי, אם הוא יוכרש, אז... גם החלק האחר שלו עם הטלפון הוא יהיה יותר ברגוע, כי כבר הגלגלים שלך עובדים לאט יותר. גם המיטלס מנדי, שזה היום שני ללא בשר, אתה לא מתחייב שזה יהיה יום שני. זה באופן כללי, איזשהו קונספטואלית, את היום בשבוע לא אוכל בשר וצריכת הבשר יורדת. אבל יש חמישי חרישי הוא הפרויקט. תבחרו לכם כולכם מה החמישי חרישי שלכם. נכון, ועדיין יש משהו נחמד בזה, שכמו במיטלס מנדי, מי שעושה את זה, כן? שזה כולם ביחד ביום שני הזה. בטח ובטח כאן, כי אז גם לא מתקשרים אליך. טוב, יאללה, ברמן, חמישי חרישי. מהבוקר עד אחת. אני איתך. ואני תוהה אם אני אצליח לעמוד בזה, כי זה חתיכת אתגר. אתה לא תצליח.
לא אצליח. אתה מהר מאוד תעשה לך... נגיד שיש... בעשר מותר לבדוק הודעות. לא, נגיד משפחה מותר לדבר. כי לא יכול להיות שיהיה לך את הטלפון איתך, כן. וכאילו אתה תסנן עקבית את האנשים שאתה אוהב. אנשים שאני אוהב צריכים לדעת לא להתקשר אליי ביום חמישי, כי אז אני אלץ לסנן אותם. ואם יש איזשהו סוג, אתה יודע, לא אגיד מקרה חרום חס וחלילה, אני צריך לאסוף אתה את הילדה ולא אשתך את הילדה, משהו יפה, זה. יפה, אז תקשיב, אז מה היו עושים פעם? אתה מבין, ביום הזה, בחמישי האחרון שסברתי בלי טלפון, היו לי שלוש פגישות במקומות שונים, ואל כולם הגעתי בלי לדעת האם הן אכן יקרו. כי, אתה יודע, לא יוכלו לתקשר איתי. אנשים היו מבריזים פחות פעם. בדיוק, מילה הייתה מילה. מילה הייתה מילה, חבר היה חבר. בדיוק. שקבעת עם מישהו בשעה, היית מתייצב ולא מסמס לו, אני אחר, בוא נעשה את זה לא פה, אלא פה, בוא נראה, לא בטוח, בוא זה. וחמישי חרישי, מטרתו, מעבר להתנתקות מהנרקומניה של המטרה הערכית גם. להחזיר את המילה של האנשים. את הכבוד ההדדי לזולת ולזמן של הזולת. עכשיו, שוב, בחר לך חמש שעות ביום חמישי, זה יכול להיות שמונה עד אחת, זה יכול להיות שבע עד 12, חמש שעות זה מה שחמישי חרישי דורש. אני הולך, נראה לי, על 10 עד 3. וואלה. כן. נחמד? 10 עד 3. כן. חמישי גם ככה 10, יש לי פסיכולוגית, אני סוגר את הטלפון, אני לא פותח אותו עד 3. אני נראה לי הולך על 7 עד 12. 7 עד 12. כן. 7 עד 12 זה חמישי חרישי שלי. אני הולך 10 עד 3. אבל תזכור, אני אבדוק אותך. 10 עד 3, סבבה. סבבה. תבדוק אותי, בסדר, בעיה שלי לסנן אותך. אומר, מי זה? הבודק. אני לא ענה לו. לא, לא, אני איתך בזה, אני איתך בזה, ברמן. אני איתך בזה. זה קשה בשעות הראשונות, אבל זה מפנק בסוף. מה שקשה לי זה הפחד מזה שנפתח את הטלפון. ואיש לא חיפש ואיש לא סימס. שזה הרי קורה. אז תקשיב, אני הייתי בטוח שאני אגיע אל עשרות אסמסים שלא נענו. היו, אבל הרבה הרבה פחות ממה שחשבתי. כן. זה בהתחלה החזר אותי, אז אמרתי, אחלה, אין לי מה... כן. פחות לחזור. מה?